אנחנו כבר יודעים שהיא כוכבת גדולה. גל גדול. אף ישראלית לא כבשה פסגות כאלה גבוהות. בכל זאת, מי עוד מוזמנת להגיש פרס על הבמה הנוצצת של גלובוס הזהב? אבל אם רציתם עוד הוכחה שהוליווד זה כאן, אז היא נחתה ישירות במייל האדום שלנו. הפחים ליד ביתם של גל גדות ובעלה ירון ורסנו בשכונת נווה צדק בתל אביב היו עמוסים מאוד לפני כמה ימים. ומסתבר שאפילו ההשפע של וונדר וומן היא זבל על, ואתם יודעים מה אומרים על זבל של מישהו אחד שהוא האוצר של האחר, אז מה היה לנו שם? למשל, הדרכון הקודם של וונדר וומן שפג תוקפו כבר, כולל ויזות שונות ממסעותיה של הכוכבת לארצות הברית, לטורקיה, לברזיל. יש גם מחברות שונות של שיעורי משחק ועבודה על סצנות מתסריטים מוכרים. אם גילינו שיש בעיה, צריך לשמור את המתח עד הסוף. התהליך שהם עוברים צריך להיות ברור, כתוב שם, הערה שכל שחקן כדאי שיפנים. אלה משפטים שמתייחסים לסרט ההוליוודי האחרון שבו גל שיחקה בתפקיד ראשי לצד ג'ון הם, השכנים של ג'ונס. Where the Joneses? במחברת נוספת יש הערות שהן מתייחסות לסצנות ספציפיות, גם אם המילים לפעמים השתנו בין שלב החזרות לצילומים. I can't tell you how excited we are to be here in Maple Circle. Such a lovely street. Thank you so much for everything. The coffee was delicious. And we'll see you in Junetoberfest. יש גם מזכורים לסצנה המפורסמת שבו גל מדהימה את הצופים באולם בהלבשה תחתונה. He likes to hear from me when I'm trying on lingerie. ובסוף כולם נפרדים לשלום והבית מתפוצץ. לבית של גל בנווה צדק שלום, למרות שהיא והמשפחה לא יגורו בו בקרוב. עוד בפחים הירוקים של עיריית תל אביב, זוכרים את ימיה של גל כפרזנטורית של חברת קסטרו, איך אפשר לשכוח? אז גל שלמעשה עברה לחיות בתקופה האחרונה בלוס אנג'לס עם המשפחה, משאירה את הימים האלה מאחור באופן מילולי. הכוכבת ובעלה, שהוא נצר למשפחת שלוש ממקימי נווה צדק, עשו סדר בבית בביקורם האחרון בישראל. מובילים נזכרו למיין ולפנות ציוד רב מהבית. הזוג נפטר מכמויות הג'אנק שכל משפחה צוברת. כך גם הרבה צעצועים ישנים ובגדים הושלחו, בהם גם כאלה שלא נלבשו עם התוויות עדיין, ואף מילה על החזייה של וונדר וומן מהסרט. בהוליווד זה קורה מדי פעם לכוכבים גדולים שמעריצים או פפרצים מחטטים להם בפחים ומחפשים מזכרות לאוסף הפרטי או למכור באיביי, גם זה סוג של אהבה. בכל מקרה, בשנים הקרובות גל תמלא הרבה דרכונים עם הרבה יותר חותמות אקזוטיות. ביוני, כשוונדר וומן הסרט יצא למסכים, היא תגיע בהוליווד לשיא הכי רחוק שיש מפחי הזבל של המזרח התיכון.